טוב. ברוכים הבאים לגני חוגה. אנחנו בטיול לילי. רועי שוחה במים בשעה 10 בלילה, כאילו אין מחר. פשוט מדהים פה, קמפינג מדוגן, כולל השכרת מזרונים ב-20 שקל למזרון, שזה פשוט אחלה, ומזנון נחמד, ומקלחות, ושירותים, ובריכות. נו, כן. הלילה בגני חוגה הוא פשוט מקסים. המים פה נמצאים בכל פינה. בוקר טוב, אנחנו בגני חוגה, שעה 6 בבוקר, הזריחה התחילה לבצבץ לה, תכף תעלה מאחורי הערים, והיה לילה קסום, רגוע, אני ישנתי עם רועי בחוץ, במזרונים, ותענוג, ובוקר של קמפינג, תכף כולם יתחילו להתעורר, לצאת מהאוהלים כמו... ויתחיל יום חדש של כיף בגני חוגה עמק בית שאן. של הכבוד. בוקר טוב. תגידו בוקר טוב. בוקר טוב. הנה אני מוסיף נעלה. אז אני מוסיפה סופר. וואי וואי, לא יודעת אם זה ייכנס הקטע הזה. יאללה חמודים, בואו נאכל ארוחת בוקר. איזה אליפות. קבלו את הארוחת בוקר המלכותית שלנו. אפשר זית. אפשר זית.